זה שהלך, בוא נדבר על רוסיה נגד אוקראינה, כי פשוט שכחנו על מה דיברנו קודם. מה, בכדורסל כאילו? סתם. רוסיה אגב סבבה בכדורסל, לא? רוסיה מצוינת. כן? נכון. טופ 7 נבחרות בעולם. וואלה. יש לך את ארצות הברית, ספרד, צרפת, מאוד מאוד טובים. מכבי פרדס חנה. כמובן, מי כמוך באלוהים אדוני, פרדס חנה. ואז... צרפת, ספרד, איטליה יחסית טובים, וזהו, רוסיה, נראה לי. איזה עוד ארצות טובות ממש בכדורסל. לא יודע, לא, לא משהו שאני חושב עליו. אבל אוקיי, קנדה. אנחנו לא משהו כאילו? 20 כזה? לא, אנחנו לא טובים. אם אנחנו עולים לאליפות העולם או האליפות הזה, זה בטורניר ההזדמנות, הכרטיס האחרון. למה? בכדור סלאח. סרביה. בכדור סלאח זה יותר טובים מאשר בכדורגל, נכון? בהרבה, זהו. אבל עדיין לא מספיק. לא מספיק. אנחנו עולים לאליפויות אירופה, אנחנו לא עולים לאליפויות עולם, אולימפיאדות כאלה, לא. בדרך כלל. הלוואי. יום אחד זה יקרה. חלום. אז בוא נדבר על רוסיה נגד אוקראינה. קשה. לפי מה שאני מכיר, תרגיש חופשי לתקן אותי מבחינה אקטואלית. פוטין החליט שהוא כובש את אוקראינה, הוא התחיל ומהר מאוד מתקדם להפצצות על כמעט כל הארץ. יש לי לחברים, נקרא לזה החברים הכי טובים של אשתי, הם אוקראינים במקור משם, כאילו במקור מאנשים שעלו מחריקו ומאודסה והם עלו, הם בארץ כבר? הם בארץ כבר שנים. בארץ. ואח נגיד של חברה מאוד מאוד טובה שלנו, הוא אתמול בבוקר הוא פשוט ברח מהבית שלו, זה בחריקו. וואלה. אז כן, סיפור אמיתי. ואני אומר, כאילו, אני באופן אישי ממש לא פן של מלחמות כאלה ואחרות, ואני שואל את עצמי, מי יעצור את פוטין? מי יעשה, מי יהיה מה שנקרא, אני לצערי, יחי את הקף. לצערי אני פסימי, אתה יודע, כן? ראיתי איזשהו פוסט שמישהו ישיר, הבית הלבן בתגובה, שוקלים להוריד עוקב מהאינסטגרם של פוטין. כן, גם אני ראיתי את זה היום בבוקר. אז זאת פחות או יותר התגובה ש... התגובה המטורפת שביידן יעשה. כן, זה מבאס, אבל אתה יודע, אני אגיד לך, בכל עידן, יש את הארס התורן שרב על חנייה, בסדר? נגיד זה כאן. אוקיי, אז זה היה היטלר וסטלין, בסדר? אז היום יש את פוטין ולצערנו אין את הארס השני שיריב איתו. כן, אין הארס שני. עד לא מזמן היה הארס כזה. טראמפ היה הארס. טראמפ הוא היה, והוא לא היה אלים, זה מה שהיה יפה, והוא רק היה אומר, לא, לא מתאים לי. זה לא היה קורה. אני, כן, אני יודע שטראמפ היה חבר של פוטין. הדיבור שבתקופת טראמפ הדבר הזה לא היה קורה. אני די מאמין לזה. זה מה שאני שמעתי, אני גם מניח שאני מאמין, שאני... כן, כי טראמפ, כל המהות שלו בתור איש עסקים, הוא להגיע לעסקה שטובה לשני הצדדים. אז לאחד מהצדדים היא תהיה קצת פחות טובה מלצד השני. כן. אבל עדיין תהיה את עסקה טובה שהוא בוחר בה. כן. ומלחמה זה לא משהו שאתה בוחר. נכון. כלומר, אלא אם כן אתה הצד היוזם כמובן. אתה יודע, אתה אומר, אני באמת אומר, כאילו פוטין הזה נראה כמו איזה סבא חמוד שמחלק סוכריות בבית כנסת. אמיתי, נכון? ככה הוא נראה. נראה כאילו, נו, אתה בן כמה? 70? 70 משהו כזה. מה יש לך? שב בקורסה שלך, אתה יודע, אתה גר באיזה ארמון, שב בקורסה עם איזה כוס תה וביסקוויט. מה יש לך? למה? מה יש לך? למה אתה מחפש צרות? מה הוא לא מחפש צרות, הוא יוצר צרות. כן. הוא צרות. אני אגיד לך משהו על פוטין מתוך בן אדם שיוצא עם מוסקבאית, כן? מה זה יוצא? נשאו עוד מעט ילדים בו. בעזרת השם. הקטע שלו, אגב, יש לו אי משלו, עם טירות. אי עם טירות. אומרים שהוא בן אדם הכי עשיר בעולם. כאילו, כי אף אחד לא יודע איפה יש לו וכמה יש לו. אף אחד לא יודע. מה יש לך לעשות עם זה? מה? כן, זה השאלה, מה יש לו לעשות? יש לו משאבי, הוא הנשיא כבר עשרות שנים של המדינה הכי גדולה בעולם, גיאוגרפית, ועם משאבי טבע בלתי נגמרים. נכון. מה? אתה יודע, אני אומר יום אחד,
אני והוא נגמור באותו קבר, ערומים, אתה יודע, באותה אדמה. מתולעים יאכלו לנו את העיניים. את שתינו התולעים יאכלו, אתה יודע. בוא נגיד שאותו יאכלו, אתה יודע, ייקח להם יותר זמן, כי הוא יהיה קצת יותר שמן מרוב מה שיש לו, אתה יודע. זה, אתה מבין, כאילו. אתה אומר, מה, מה, מה? כאילו, אתה מביא את עצמך לצד המגעיל הזה של ההיסטוריה, בשביל מה? מה יהיה לך שעדיין אין לך? כאילו, אין אדם מת וחצית אהבתו בידו, ככה אמרו חז"ל, אתה יודע, אתה נותנים לו מנה, רוצה מתי, אתה יודע, אתה... זה מרתק מה שאתה אומר. איך אמר שלמה המלך? אין חדש תחת השמש. כאילו, אתה חושב שאתה תהיה מאושר אם אתה תיקח את אוקראינה, אתה חושב שאתה תהיה מאושר אם אין לך ככה וככה עוקבים, אתה חושב שאתה תהיה מאושר, אין חדש, אתה חי תחת השמש. מתי יהיה חדש? הדברים האלה רק לעצמך. מתי, לגמרי לעצמי. מתי יהיה חדש? אתה תחיה מעל השמש. תחת השמש אין לך, מעל השמש, שמה, תביא לעצמך מבט קצת יותר מפוקח, יותר כאילו בזום אאוט על המציאות, אתה מבין? לא גילו לחיות ככה כמו איזה... אתה מבין, בסופו של דבר כולנו באותו לגו כזה, באותו משחק ילדים כזה. כן, אותו כדור. קח את הזום אאוט שלך, קח את התודעה שלך למקום קצת אחר, קצת מעל, שם אתה תגלה חדשים, אתה יודע, אנחנו במשחק הזה, אנחנו בטוחים שפוטין הוא כאן, וטראמפ הוא כאן, או ביידן, לא משנה זה, והבן אדם הזה שראינו פה ביציאה, שמקבץ נדבות או משהו כזה, הוא חי כאילו כאן. אכלס כולנו תחת השמש, ואתה יודע, אתה אומר, אם רק יהיה לי, אני אהיה מאושר, בסוף יש לך את זה, אתה לא מאושר. אתה אומר, לא, אם יהיה לי את זה, אני אהיה מאושר, ואתה משיג את זה, ואתה עדיין לא מאושר, ואם יהיה לי את זה, זה... אחי, תחיה מעל השמש, תביא את המצב תודעתי שלך, וקח זום אאוט כזה מהמציאות, תחיה את המציאות כאילו זה לא אתה, תחיה את זה, ואתה תבין כאילו, כמה אנחנו כמה אנחנו באותו משחק, כמה אנחנו בעולם מפגר, אחי, ופוטין הזה, אתה אומר, איך? המדינה כמעט הכי חזקה בעולם, אולי הכי חזקה בעולם היום, אני לא יודע, נמצאת בידיים של המטורף הזה. לצערי, אין לי בשורה אופטימית לתת לך... כן, אתה חושב שמה כבר הולך לקרות? לצורך העניין, הוא עכשיו פלש לאוקראינה, ו... מה ה-worst case scenario? מה אתה פסימי לגביו? אני חושב שזה רק ההתחלה. כאילו, בעיניי זה רק תירוץ לי, הלוואי שאני אתבדק, כן, אבל בעיניי זה רק תירוץ, כאילו, להתחיל להשתלט על כל מיני מדינות, אתה יודע, אירופה הצבנה אותו, בגלל שנלחמתם בי, אז אני אכנס גם בכם. כאילו, זה הכל תירוצים, כזה, בשביל אשכרה להשתלט על העולם, הבן אדם, כאילו, לא נורמלי. אתה אומר, כאילו, מה קורה לך? אני ראיתי סרטונים של מה חיילים רוסים עשו. תקשיב, אצלנו... ילדות עם קוקיות, אחי. אצלנו כל העולם עלינו בגלל איזה פיקה שאיזה לוחם אגב ירה על, אתה יודע, כאילו משהו מפגר. אני ראיתי, אתה יודע, משהו במתח של אלפי גרדים. גרדים, אחי. גרדים. על ערים זה. אחרי 10 שניות, עוד מתח של... הייתי בטוח, אוקיי, זה היה... מספיק. די, חלאס, בסדר, הבנו, אתה יודע, ביי. לא, אחרי 10 שניות עוד, עוד אלף. עוד אלפים. מה יש לך? מה קורה לך? זה אוכלוסייה, זה אנשים, זה אנשים שלא עשו לך כלום. אתה יודע, אני הייתי באוקראינה לא מעט פעמים. אשכרה יש שם אנשים קשי יום, אחי, אתה הולך לשוק שם, אתה רואה בן אדם שמוכר, אחי, שם מגבת, זה הבסטה שלו, אחי, הוא שם מגבת על הרצפה, שם שם שעון, כוס, תפוח, ואתה יודע, לא יודע, בומיה לשיער, ועט. מוכר, כי נניח תצליח למכור את הכל, זה החיים שלו, אתה מבין, הבן אדם, מה הוא יודע, פוטין, שמה פוטין, זה, הוא מאוקראינה, מה הוא יודע, אחי, מה הוא מסכן, למה בן אדם הזה צריך לחטוף גרד על הראש, על מה הוא עשה, באמת אני אומר, כאילו, אתה יודע. גם ככה קשה שם. כנראה ליושב במרומים יש תוכניות שהוא משלו, אנחנו לא יודעים, אין לנו מה, אתה יודע. אוקיי. אנשים במורדים זה לא פוטין, אני רק רוצה... להבהיר. זה לא פוטין.